בבית שקט, בעמק התימנים בירושלים, גר משפחה אחת, משפחת גיאת. מה, את שומרת את הקובנה בחדר שינה? תקשיבי, תקשיבי, תמורפיה גם בחדר שינה. אמן. אחרי עשרות שנות מגורים, יום אחד קיבלו הגיאתים ועוד משפחות בעמק התימנים הודעה. הבית הזה לא שייך לכם, הוא שייך למדינה. מישהו עוד פעם יצא לנו לשנות את השם שלנו לעמק השקדיות. במקום העמק התימנים. אולי אם קראו לנו עמק השקדיות, התייחסו לנו אחרת. ומאז הקימו פה אפרת וציון חמל, ומתנהלת מלחמה. הפלו בין האשכנזים למזרחים. השכן שלי האשכנזי יקנה את הבית שלו, או שיכול לפתור את הבעיות בלי בעיה, ואני אגש, יטלטלו אותי ויתעללו בי. פשוט ככה זה עובד. רואים בן אדם שהוא מתרבות אחרת, נכנס אליהם כנראה, הם לא יודע מה, מכבדים אותו יותר, לא יודע מה, אין לי מושג. לעומת זאת אני צריך להילחם. בכבוד. השתבח שמו, לא צריך ארוחת צהריים. כן, יש זחוג גם, אם אתם רוצים. נושא מעל בזהירות אבל. כן, בזהירות. מים, מים. זה הגעת? כן, הגעת הזה. 70 שנה פה לפחות. לוקחים את העלים האלה פה, הקטנים האלה, אתה נורס אותו, ואז דעתי מה שהיום נותנים, איך קוראים לזה? רטלין. זה בערך אותו רעיון, ואתה יכול ללמוד. ככה? ללמוד, כן. אז הם היו לועסים גד ולומדים תורה. ההורים של ציון, סבא יהודה וסבתא נדרה, טיפחו במסירות את הגת מאז שהגיעו לכאן, עם קום המדינה. אנחנו חיים הרבה את הטבע, כמו שהתורה היא מקוששת עצים בוואדי, לטבון. זאת נדרה מקוששת עצים בוואדי. עם כל העצים על הראש. חמותי במכולת השכונתית. גיל אצל תימנים זה לא דבר... כולם היו פה רועי צאן. מה היא? ביד אחת רק לנגוע. שתי אצבעות, למה אלה סברסים קוצים. כמה שנים אתה אוכל סברסים? כל חיי, 71 שנה. אבא של ג'וני בוטיל, השכן של הגיאתים, ירד מהאוטובוס הראשון של הסוכנות היהודית. ובאו המסעיות בלילה, זרקו אותם פה, יש את הסיפור על אבי, שלא רצו לרדת. ואז אבי ירד לבוקר לעשות צרכה וחזר ואומר להם, בואו חבר'ה, פה ארץ זבת חלב ודבש, גן עדן. זה אבי, ועשו עליו כתבה בידיעות אחרונות. עמדתי נפעם, כותב מיכה לימור, שעה ארוכה בשל ההרים הנופלים על ביתו, בשל המדרגות הצרות והסלעים הנטועים לפתח הבית. שלוות עולמים. האישה בת 45, אמא שלך הייתה בת 45, אבא שלך היה בן 90. הילדים והמשפחה המורחבת מתגוררים בבתים האלה עד היום. ממש הקימו אותם מאפס. חיים היו קשים, תחשבי שאת... לא היה מים, לא היה שום דבר פה, כלום. אני בגיל 7 הגיע חשמל לבית. אז מה אתם עושים? לוקס, לוקס, היה לוקס כזה שמנפל אותו עם נפט. זה מה שהיה אור. מקרר לא היה. גדלתם עם איזושהי תחושת קיפוח? כאילו הממשלה קיפחה אותם? איזו שאלה. תשמעי, באו אנשים מתימן, הם לא ראו פה כסף, הם ראו בית, הם ראו אדמה, הם ראו ארץ ישראל. לא הסתכלו על זה כנדלן, כמו שהיום כולם מסתכלים על זה. לכל אורך השנים שמרו העולים על הסביבה, וגם חילופי הדורות לא פגמו בצביון. אם תגיעו לעמק התימנים, תראו שזה בעצם מקום שמזכיר גלויה. מי חשב שהעקבים יעזרו לי לקטוף ענבים? never know. וואי, זה מעולה. מה זה מעולה? בואו נקפוץ עכשיו כמה עשורים ל-70s, אז מתחילים בהסדרת הקרקעות. תהליך ההסדרה, את האזור הלא תימני הפכו לצהוב, האזור התימני נשאר ירוק. מה זה אומר? זה אומר שהם בעצם, הבתים האלה לא חוקיים. אסור להם לגור בהם, הם לא יכולים לחיות בהם, הם כל הזמן עם כל נצבי פינוי ועניינים, כשהם גרים בבתים בדיוק כמו כולם. אנשים גרים, זה טעות. הקיר אבנים הזה הוא הקיר המקורי של הבית, שני חדרים ובור מים. אח של בעלי, אח הבכור של בעלי, הוא בן 80 היום. ב-1981 כותב, הוא אומר, זה מה שאמרתי, ההבדל בין התימנים לתושבים שהם לא תימנים, שהם לא תימנים, אני מתכוונת האשכנזים, שלקחו עורך דין וזה, הוא כותב התנגדות. התנגדות לתוכנית שצבעה אותנו בירוק. ב-1968 הגשנו בקשה לרישיון בנייה.
ב-68. כן. ומאז ועד היום, טרם קיבלנו את הרישיון המכסף, נדחינו בהלוך ושוב על ידי כל הגורמים הקשורים בכך. בן אדם רוצה לפעול בצורה חוקית, מגיש, ומתעללים בו. את יודעת, אני עכשיו קורא את תולדות התימנים. מאז קום המדינה ועוד לפניה הייתה אפליה, אז לא השתנה כלום פה. מי שחזק, הוא מקבל שונה מהחלש. עמק התימנים הוא מעין מובלעת בתוך שכונת עין כרם. ובאמת, ביתר הרחובות של עין כרם, משנות ה-80, דווקא נתנו רשויות המדינה את האפשרות למשפחות לרכוש את הבתים בפרוטות, ואת האדמה ב-20% מערכה. למה זה קרה לתימנים? כאילו, האנשים החלשים, שלא היו מחוברים, או... זה לא טופל. את בשוק? למה? מה רע בתימנים? אני לא יודעת להוכיח בגלל מה זה. אני יודעת שמכל עין כרם זה קרה רק בעמק התימנים. לפני כמה שנים, תושבי עמק התימנים החליטו להתארגן. הם פנו לרחל עזריה, שהייתה סגנית ראש עיריית ירושלים כדי שתעזור. עזריה בדיוק עזבה את התפקיד ועשתה צעדים ראשונים כחברת כנסת. אני נשמטת לי הלסת, כמוך. אז נשמע כמו... עשה לך שבתי, מה זה הסיפור הזה? מאיפה זה מגיע לנו? פונה לרמי, פונה למנהל תכנון, בקשת את המפות, מגלה שהכל אמיתי. זה באמת ככה. אני אומרת להם, תגידו, אולי נטפל בזה. מפה לשם, עזריה הגישה הצעת חוק נגד פינוי תושבי עמק התימנים, וגייסה גם ח"כים. תכף פנו אליה מרשות מקרקעי ישראל ואמרו לה, בואי נדבר על הסדר. המסע ומתן היה יופי. התקדמנו, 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 ואני פורשת מהכנסת, ממשיכה לחיי, ופתאום אנחנו מגלים שכל ההבטחות לא ממומשות. רשות מקרקעי ישראל פשוט חזרה במהבטחות, מסבירה עזריה, וגם עיריית ירושלים, איך לומר, לא יצאה מגדרה כדי לסייע. אם אתה רעב, יש לך ג'חנון תימני. אני רושם את זה לכאן. הבאנו לעמק התימנים את אריה קינג, יושב ראש ועדת הסביבה בירושלים וסגן ראש העיר. זה האזור של הבתים בעצם שלהם. הבאתי חתוש. טוב. המדינה צבעה את זה בירוק. כן. וככל הנראה, היא צבעה את זה בטעות בירוק. מזמן, זה לא כזה בעיה לתקן, נכון? זאת אומרת, זה בידיים שלי. זה בידיים שלך. אריה, אני אוכל ואתה צומח. יאללה, קדימה. סמן. לסמן? כן, כן, כן. מה אתה, איפה שאני חושב שצריך להיות לבנייה? כן. יאללה. סמן בקטנה. סידרת את זה. איך יכול להיות שעיריית ירושלים יודעת על תוכנית כזאת ומאפשרת לה להיות כאילו כלום? ושילכו התושבים לעזאזל. שאלה מעולה, ואין לי תשובות לכל מה שמחליטים בעיריית ירושלים. אני יכול לגלות לך שיש הרבה דברים לשפר עוד בעיר הזאת, בעירייה הזו. איך זה מרגיש? שמה? שלא סופרים אותך ממטה. זאת לא הרגשה חריגה. מקרה כזה, אם היה קורה במקומות אחרים, זה לא היה קורה. בקרוב צפוי עוד דיון בוועדת התכנון. בינתיים, ברשות מקרקעי ישראל מציעים לדיירים הצעות פשרה, אבל הן כוללות הפסד משמעותי של שטח, שבו הם כבר מתגוררים שנים. בעמק התימנים מאמינים שהצדק ינצח, גם בלי ממון. לצערנו, גוררים אותנו שנים. תקרתם את האנשים כאן משנת 85. הם לא יכולים להוציא יותר בנייה. הם ממשיכים לחיות. נולדו ילדים, ואנחנו ממשיכים לחיות פה עם 5 ילדים בחדר אחד. ואין לי בעיה, לא מתלוננת, הכל טוב, ברוך השם, רוצה יותר מזה. אבל תנו לנו להיות בעלי הבתים. וזאת תגובת רשות מקרקעי ישראל. טענת הגזענות המופנית אל משרתי הציבור אינה במקומה, והיה עדיף שלא תשמע. במקום מתגוררים בני עדות שונות, אושר קידום הסדר מקל לדיירים המוגנים בעמק התימנים, בדומה למה שנעשה עם כלל הדיירים המוגנים בעין כרם שעמדו בתנאי ההסדר. הרשות ניסתה לקדם תכנון שיכלול גם מגרשי מגורים, אך הדבר לא עלה בידה. כיום מקודמת תוכנית להסדרת מגרשי מגורים לבעלי הזכויות.